שלום כולם. במסגרת הקורס טיפול קבוצתי נקדיש היום את הדיון לגישה מסוימת בתוך הטיפול הפסיכותרפויטי בכלל ובאופן יותר ספציפי נבחן את היישומים שלה בטיפול קבוצתי, והכוונה היא לטיפול קבוצתי בגישה קוגניטיבית התנהגותית, או בקיצור CBT. אני שמחה לארח את דוקטור יוסי אדיר, פסיכולוג קליני, מטפל קבוצתי, היפנותרפיסט, עובד המון עם קבוצות ובהנחיית קבוצות, גם בהיפנוזה, בדמיון מודרך, פסיכולוג אחראי במחלקה ההמטו-אונקולוגית במרכז הרפואי תל השומר. ולפני שניגש ליישומים של טיפול CBT בקבוצה, בואו נדבר באופן ככה לטובת מי שלא מכיר, נקדיש כמה מילים למה זה בכלל טיפול קוגניטיבי התנהגותי, נכון? אנחנו יכולים כבר לעבור לשקף הראשון שלנו ולהתייחס לנושא. קודם כל תודה שהזמנת אותי, זה נושא שאני מאוד מאוד אוהב לדבר עליו. אני עוסק בזה כבר כ-20 שנה, ואני מאוד אוהב את הגישה הקוגניטיבית, אני חושב שאפשר ללמוד אותה די בקלות, ואפשר להפיק תועלת רבה מהטיפול הזה, ובטח ובטח גם בטיפול הקבוצתי, שעליו תדבר יותר מאוחר. את השקף הראשון אני מאוד אוהב, רבי נחמן מברסלב אמר, אתה נמצא במקום בו נמצאות המחשבות שלך, לוודא שהמחשבות שלך נמצאות במקום שבו אתה רוצה להיות. ואנחנו הרבה פעמים לא חיים את הרגע הזה. אנחנו חיים את העבר ואת העתיד, והבעיה היא שלא רק זה, אנחנו גם מעוותים הרבה פעמים את המציאות, אנחנו משקרים לעצמנו ולאחרים, ובזה עוסק ה-CBT, בעיקר בקוגניציות, במחשבות, בתפיסות ובאמונות שלנו. ובאיך זה משפיע עלינו, על החיים האישיים, בין אישיים ומקצועיים שלנו. אז בואו נעבור לשקף הבא, שמתייחס למעגל הנוחות, למעגל הביטחון, ומתייחס למספר מרכיבים, נכון? מה למעשה אנחנו רואים פה? כאן אנחנו רואים את המעגל שהרבה מאוד אנשים נמצאים בו. זה מעגל שבו אנחנו אומרים לעצמנו, אני לא רוצה להיות במקום הזה, אני רוצה להיות באיזשהו מקום, למשל לשפר את הזוגיות שלי. אבל אני מוצא את עצמי שאני לא מצליח, או אני רוצה לעשות איזשהו שינוי בקריירה, ויש משהו שחוסם אותי. אני רוצה לשפר את החלקים החברתיים שבי, ולא מצליח. ואולי גם את הבריאות, ויש עוד דברים, מטרות נוספות. כלומר, מה שאנחנו רואים זה שיש לנו מטרות, לבני אדם יש מטרות, יש לנו רצון, אבל יש משהו שמונע מבעדנו מלהשיג את המטרות, והרבה פעמים אנחנו נמצאים בתוך מעגל הנוחות, ה-comfort zone, וכשאנחנו יוצאים מה-comfort zone, למרות שאנחנו רוצים לעשות שינוי, אנחנו נתקלים ב-discomfort zone, האזור של חוסר הנוחות, ולכן הרבה פעמים אנחנו נתקעים ונשארים באותו מקום. ואחת הסיבות שבגללה אנחנו נתקעים זה המחשבות שלנו, שמגבילות אותנו. המחשבות המגבילות, אני לא מסוגל לעשות שינוי. אני לא מצליח למצוא את עצמי במקום הזה או במקום אחר, ולכן אנחנו נשארים בתוך מעגל הביטחון או מעגל הנוחות. כלומר, אנחנו הרבה פעמים נוטים להתבלבל ולחשוב שמחשבות הן עובדות. נכון? אם אני חושבת שמשהו רע, אז כנראה שהוא רע, ואני לא מפקפקת או נותנת למחשבה האוטומטית להכתיב לי את המציאות ולהגביל אותי, אולי מטרת אחת המטרות של הטיפול הקוגניטיבי זה לעזור לנו לבחון מחדש כל מיני מחשבות אוטומטיות. כן, לבחון ולשנות אם צריך. לטובת מי שפחות מצוי בתחום, אתה הכנת מצגת מאוד מאוד מרשימה, אנחנו נחלוף עליה ביעף, של ספרות בסיסית בתחום. אנחנו כרגע לא נקצה מילים לכל אחד מהספרים. המצגת מצורפת כחומר עזר לשיעור הזה, ובזמנם הפנוי של הצופים והצופות, אנחנו נעודד אותם, לאו דווקא לקרוא, אלא לפחות אלה ספרים שהם מאוד מאוד מומלצים, ואני טוען שאם אין זמן או חשק לקרוא, הייתי ממליץ על שני הספרים הראשונים, על ספר של ג'ודי בק וליהי.
אבל יש עוד ספרים שהם מאוד מאוד מומלצים. כן, אנחנו רואים פה את Feeling Good in Your Own, in Feeling Good, שזה ספר שהוא ספר עבודה, גם למטפלים, גם למטופלים, נכון? עוד דבר שמופיע במצגת ואנחנו לא נתעכב עליו, זה הגלים השונים שהופיעו בהתפתחות של הטיפול הקבוצתי, נכון? החל מהטיפול ההתנהגותי המסורתי, מה שמכונה בהביוריזם, והמשך בטיפול הקוגניטיבי, שמתמקד בשינוי של התנהגויות בעיותיות על ידי שינוי של קוגניציה. יש לנו את הגל השלישי, שגם עליו אנחנו לא נתעכב, אבל פשוט כדי לתת איזשהו מבוא לטיפול קבוצתי בגישה של CBT, במצגת יש לנו אפשרות להתייחס לדברים האלה. השקף הזה הוא כן חשוב, נכון? של ה-ABCDE, שבעצם מתאר את ההתחקות אחר השלבים השונים בהתמודדות עם מחשבות אוטומטיות. אתה רוצה להתייחס לזה? אולי להתייחס לזה. רק מילה אחת, שתיים, לגבי השקפים הקודמים. באמת חילקו את זה לשלושה גלים, כאשר הראשון היה הביוריסטי, הגל השני היה הקוגניטיבי, והשלישי זה גל שמדבר על קצת פילוסופיה ורוחניות ומדיטציות וכן הלאה. מה שאנחנו רואים למעשה, ה-CBT זו גישה שמאוד מאוד מתפתחת, מאוד רחבת אופקים, היא לא גישה צרה, היא מזמינה אנשים ותיאוריות להצטרף. זו לא גישה של תיאורטיקן אחד שאומר, ככה מטפלים, כמו גישות דינמיות מסוימות. תלוי. כן? יש גישות. שאומרים, זו התיאוריה, ככה מטפלים. ה-CBT פתוחה, בגלל זה יש את הגלים. בשקף הזה, של ה-ABCDE, A זה ה-Activating Event, איזשהו אירוע, וכל הזמן יש אירועים. נכון? אירועים יכולים להיות פנימיים או חיצוניים. זה אירוע שהוא הטריגר. זה הטריגר. כן. אחר כך יש לנו את המם. המם זה המשמעות או המחשבה, הפרשנויות שאנחנו נותנים לאירועים. אז הזכרת לפני כן שאני עובד בהמטו-אונקולוגיה בתל השומר, בפעמים רבות שמגיעים מטופלים, אני שואל אותם, מה עבר לך בראש כאשר שמעת שאתה סובל או שאובחנת? ומספרים על המחשבות שעברו, כן? הגירוי אין לו משמעות, האלף, אבל אנחנו נותנים משמעות לאירועים, אוקיי? וזה הרבה פעמים יוצר את ה-C, את ה-consequence. אז ב-ABCDE, ה-A זה Activating Event, ה-B זה ה-Belief, המחשבות, המשמעות, הפרשנות, ה-C זה ה-consequence, התוצאה. התוצאה יכולה להיות רגשית, למשל, אם אני חושב שהמחלה היא נוראית, אני יכול להגיב בדיכאון, בחרדה, באי שקט. למשל, אם אני חושב שאני הולך להיכשל בבחינה, אני יכול להיכנס למצב של חרדה וכן הלאה. אז ה-C זה התוצאה, הקונסקוונס, הרגש או ההתנהגות. אז האמת, א' ממתף, זה אירוע מחשבה תגובה. ואם לסכם את זה, אז כשבן אדם נמצא בדיכאון, ואנחנו מנסים ככה להבין את המקום של הקוגניציה בתוך חוויית הדיכאון, אנחנו יכולים להגיד שהטריגר היה המחלה. כן. המם, המשמעות שנתנו למחלה, זה חוויה שהובסנו, סתם, הגוף הכשיל אותנו, הגוף בגד בנו, אנחנו הרבה פעמים... או נענשתי. נענשתי, למה זה מגיע לי, נכון? זה כבר הפרשנות, ואז התוצאה זה הדיכאון. ואתה כמטפל סיביטיסט עוזר לאדם שמולך לזהות מה הטריגר ואיזה משמעות נתתי לו. איזה משמעות, איזה פרשנות. ומה שאנחנו רואים ב-ABCD, ה-D זה הדיספיוט, הדיאלוג. בוא נעשה לדבר עם המחשבה הזו. בוא נעשה אולי לחשוב אחרת. האם אתה יכול לומר לעצמך משהו אחר? כלומר, מטופלת יכולה לבוא להגיד, תשמע, הרופא טען שיש 95% הצלחה בסוג המחלה שלי, אבל אולי אני שייכת ל5% האלה, אוקיי? קודם כל, אולי זה כבר טוב, הרבה פעמים אנשים בטוחים שהם שייכים ל5%, כן. כי אין לי מזל, כי אני תמיד נדפקת. אוקיי, אז אנחנו מלמדים לשנות את המשמעות, את המחשבה ואת הפרשנות, ואם הפרשנות תשתנה, אז גם התוצאה, שזה החלק הרגשי או החלק ההתנהגותי.
כן. כלומר, מחשבה היא לא תוצאה של מצב, היא חלק מההבניה של המצב, היא זאת שגורמת היא משחקת תפקיד פעיל ומרכזי בתחושות שלנו, ברגשות שלנו, במצב הנפשי שלנו. מאוד. כאשר אנחנו מדברים על קוגניציה, כדאי באמת להתייחס לזה מעט. קוגניציה היא אמונה בסיסית, תפיסה, שזה משפטי אם אז, ומחשבה. אמונה בסיסית היא אמונה אבסולוטית. אני מאמין שאין לי שליטה. אני מאמין שאני לא מספיק טוב. אני מאמין שאני לא שווה. כי זו אמונה בסיסית. תפיסה זה משפטי אם אז, משפטי תנאי או חוקים. אם אני לא עובר את הבחינה, זה אומר שאני כישלון. אוקיי? ואז נוצרות המחשבות בעקבות האמונות והתפיסות. כלומר, הטיפול הקוגניטיבי עוסק ומטפל בשינוי, בזיהוי והשינוי של האמונות, התפיסות והמחשבות. כן, וזה מדהים לראות עם כמה הנחות סמויות וכמה אמונות בסיסיות אנשים מסתובבים בכלל בלי לדעת. רובנו, רוב האנשים, גם כשאני שואל אנשים, לאו דווקא פסיכולוגים או בסדנאות, מהי האמונה הבסיסית שלך או שלך? רובם של האנשים אינם מודעים לאמונות הבסיסיות שלהם. כן, למשל נתת כמה דוגמאות, אני כישלון. אנשים לא אומרים את זה לעצמם בכל רם, אבל חיים תחת המציאות הזאת, כמו כאילו שזאת עובדה, נכון? בדיוק, והם מנסים איכשהו במהלך החיים שלהם, אנחנו הרי רוצים להיות צודקים, אנחנו מוכיחים לעצמנו שהמחשבה שלנו, האמונה שלנו היא נכונה. ולכן קשה גם לאתגר אותה ולשנות אותה, כיוון שזה מה שהאדם מאמין. כן, זה כמו הסיפור על בן אדם שסבל סינדרום כפייתי של נעילת הדלתות, חלק מה-OCD, החלק הקומפולסיבי ב-OCD, כל הזמן נעל 20 פעם כל דלת. שאלו אותו למה הוא עושה את זה, אז הוא אמר כדי שלא יבואו גנבים. אז אומרים לו, אבל אין פה גנבים. אז הוא אמר, אתם רואים? זה עוזר. ואז מאוד קשה להיפטר מהקומפולסיה הזאת, כי היא משמשת כהוכחה שמשהו כנראה... הסיבה שלא קרה לי משהו רע זה כי אני כל הזמן חושבת רק שלא יקרה לי משהו רע. אם אני אפסיק לחשוב ככה, אולי יקרה משהו רע. כן. אני גם אספר למטופלים שלי על הסיפור של שני הזאבים, שאינדיאני אחד הולך עם הנכד שלו, ואומר לו שבכל אדם שוכנים שני זאבים. יש את הזאב הטוב, החיובי, והזאב הרע, השלילי, וביניהם מתנהל מאבק לאורך כל חייו של האדם. שואל אותו הנכד, ומי מביניהם מנצח? אומר לו, זה שאתה מאכיל אותו. כן, בדיוק. ממש ככה, מה נטפח בתוכנו, ואם אנחנו כבר במשחק אסוציאציות חופשיות, אז נזכרתי בעוד סצנה מתוך הנסיך הקטן, שעל אחד הכוכבים הוא פגש את האיש השתיין. והוא שאל אותו, למה אתה שותה כל כך הרבה? אז הוא אמר לו, כדי לשכוח את חרפתי. והוא אומר לו, ומהי חרפתך? אז הוא אומר לו, חרפת השתייה. אני חושבת שזה הכל דוגמאות לחשיבה מעגלית, שאנחנו לפעמים שבועים ולקודים בתוך כל מיני קונספציות, נכון? כן. והמטרה של הטיפול הקבוצתי, או לפחות אחת מהם, זה מה שאתה קראת דיספיוט, להתחיל לזהות את האמונות האוטומטיות האלה, הבסיסיות, ולהתחיל להתעמת איתם, להעמיד אותם לאיזשהו מבחן אמפירי, להתדיין לגביהם, להגיד אולי אפשר אחרת. כן. נכון. גם של הטיפול הקבוצתי וגם כן, קוגניטיבי. אז עוד מעט, באמת, אנחנו תכף נגיע לזה, ואתה ציינת את הטיפול הקבוצתי, כי מה שאנחנו נעשה עכשיו, זה נעשה מעבר, אחרי שדיברנו באופן מאוד מאוד כללי, כן. וקצת שטחי, שלא הייתי אומר לה, כאילו הצגנו את הגישה ה-CBT במלואה, אנחנו נראה איך הדברים האלה יכולים לבוא לידי ביטוי בטיפול הקבוצתי. ומה ששוחחנו ככה קודם לפני שהתחלנו להקליט, מה שאתה אמרת לי, שגם אני לא ידעתי, שאנשים נוטים לזהות את ההתחלה של הטיפול הקבוצתי בשנות ה-40 של המאה הקודמת, של המאה ה-20, דמויות כמו ביון ופוקס, כמובן, כל האנליזה הקבוצתית, וכמובן, אתה הבאת לפה את הספר המאוד בסיסי של יהלום. ומה שאנשים לא יודעים זה שכבר במאה ה-18 אדם בשם מסמר פיתח את הטיפול הקבוצתי בהתחלה כאילוץ, ככורח המציאות, מתוך רצון לטפל בכמה אנשים באותו זמן,
והייתה לו גישה מאוד מאוד מעניינת. לפני שנראה קטע קצר של 2 דקות מהטיפול הקבוצתי של מסמר, אתה רוצה לומר כמה מילים על הגישה שלו? כן. אנטון מסמר היה רופא גרמני שחי בווינה, ובשנת 1768 הוא דיבר על מגנטיזם, אנימל מגנטיזם, על טיפול במגנט. הוא טען שבעולם, ביקום ובבני האדם יש נוזדים שקופים ויש להם תכונה מגנטית, וזה מה שלמעשה מסובב את העולם, זה מה שמחזיק את העולם, וזה מה שגורם הרבה פעמים גם למחלות. אז הוא פיתח את השיטה הזאת של מגנטיזם, ודרך אגב עד היום מטפלים, יש טיפולים במגנטים, והוא טען שאם יש לאדם כאב או איזושהי מחלה או איזו הפרעה, זה בגלל החוסר האיזון של המגנטים, וצריך לטפל בזה בעזרת מגנטים. ומה שהוא עשה, ודרך אגב, יש את המושג באנגלית, I was mesmerized, משם זה בא, mesmerism. לכן, מה שהוא עשה, הוא נתן בטיפול מגנטים, הוא לקח איזשהו bucket כזה, או אמבט כזה, מילא אותו בנוזלים, ונתן למטופלים לשתות, דרך כלל מטופלות, לשתות איזשהו נוזל, ושהכיל בתוכו כל מיני מגנטים, ולקח מוטות והצמיד אותם לגופן, או ביקש להצמיד את זה לגוף, ועל ידי זה שמצמידים את המגנט, אפשר להשתחרר מכל מיני מחלות, ולהגיע למצב של ריפוי ובריאות. ובגלל שזה לוקח הרבה זמן, אז הוא פשוט קיבץ כמה אנשים ביחד. בדיוק. עוד בלי להבין שמעצם זה שהוא מקבץ כמה אנשים ביחד, כבר נוצר פה משהו שהוא יותר מסכום חלקיו. אז לפני שנעבור לדבר על הטיפול הקבוצתי, בואו נצפה בקטע קצר מתוך מסמר. Conductors of my power. Don't be frightened if you swoon away. Don't resist. Let it caress you, whisper to you, murmur to you as the force in me comes flowing into your flesh. Your nerves, your bones. Take hold. Hold the rope. Contends with your ailments.
כן, זה באמת, זה מזכיר לי את, את הסרנדיפיטי מדוד המלך, שהוא יצא לחפש אתונות ומצא מלוכה. אז מסמר בא לטפל במשהו מסוים וגילה את הטיפול הקבוצתי, שהוא בעל כוח משל עצמו, ועל זה נדבר עכשיו, על, על הכוח המסוים של הקבוצה, ועל מה זה אומר בכלל... CBT בקבוצה, אני רק אקדים ואומר שהמצגת היא אמנם באנגלית, אבל אנחנו נדבר על הדברים בעברית. כן. קודם כל אני רוצה להוסיף מילה אחת. אני מוסיף בהרצאות והסדנאות שלי, אם תעברי לשקף הראשון, את תראי שכתוב Cognitive Behavioral Emotional Therapy. לא כאן, לא במצגת שלנו. לא, במצגת שלנו. השקף הראשון. השקף הקודם. הראשון. הנה, נכון. Cognitive Behavioral Emotional Therapy in Groups. אני מוסיף את המילה Emotional. CBTיסטים טוענים שאם נשנה את המחשבה, אז גם ההתנהגות וגם הרגשות ישתנו. אך אני חושב שאנחנו צריכים לפעמים לגעת ברגש ולשנות את הרגש דרך הרגש, או לשנות את המחשבה דרך הרגש. אז אחד הדברים שאני עושה זה מדבר על איך עושים שינוי דרך הרגש ולאו דווקא דרך המחשבה. המורה הרוחנית שלי, קרון לימפמן, אומרת You can't heal what you cannot feel. אני אומר You can heal what you can feel. ולכן החלק הרגשי הזה מאוד מאוד חשוב, ולכן אני מוסיף את החלק האמוציונלי הרגשי. זו הערה חשובה. אני רוצה רגע לשנייה אחת להתמקד בשקף הזה של הקבוצה, לפני כן, להראות שאיך אנחנו יכולים לתפוס שינויים בשקף הקודם, לראות טיפוסים שונים בקבוצות. זה מאוד מרתק ולא משנה באיזה אוריינטציה הקבוצה. אנחנו יכולים לראות את האדם שמחפש את תשומת לב, את האדם שמראה שהוא חכם ויודע, למשל מספר 6, את האגרסיבי מספר 2, זה שעושה את עצמו שלא שומע והוא קשוב לחלוטין. וזה מאוד מעניין שזה מה שאנחנו רואים הרבה פעמים בטיפול קבוצתי. שאנשים נכנסים פתאום לתפקידים? לתפקיד שאפילו יש להם גם בחיים. כן, okay. אבל אז, אתה לא חושב שחלק ממה שהקבוצה מזמנת זה אולי להתנסות קצת בתפקידים חדשים, או לזהות איזה מין תפקיד אנחנו בדרך כלל... זאת יכולה להיות מטרה מעולה, אבל לרוב אנחנו מגיעים לקבוצה, כמו שאנחנו מגיעים לחברה עם האישיות שלנו, ואז אנחנו לוקחים את אותו תפקיד שיש לנו בחיים או הקבוצה, וזאת ההזדמנות לעשות חוויה מתקנת, ושוב, לא משנה באיזה אוריינטציה, קוגניטיבית או לא קוגניטיבית. אני מאוד מאוד מסכימה איתך. אני מאוד מסכימה איתך, כן. השקף הזה הוא קצת הומוריסטי, הוא קצת מוקצן, כי הוא מנסה להגיד משהו על טבע האדם, ודיברנו, הקדשנו שיעור אחר בקורס הזה לתפקידים בקבוצה. אני חושבת שזה נורא מעניין כשאנחנו מדברים על גישה של CBT, וגם גישה קוגניטיבית אמוציונלית, לראות מה מההתנהגות הזאת או מהתפקיד הזה שאנחנו לוקחים בקבוצה מונחה על ידי איזו הנחה סמויה או איזו תפיסה. כאילו מה, אם אני לא אהיה אגרסיבי אז לא יהיה לי פה מקום, האם זאת איזושהי הנחה בסיסית שעומדת בבסיס התפקיד הזה, יכול. למשל. ואז אפשר באמת לקחת איזשהו תפקיד שאדם לא לוקח בחיים שלו, ולבקש ממנו
להתנהג בצורה כזו או אחרת, אולי לזה שמדבר הרבה, לבקש ממנו לדבר פחות. האדם הפסיבי, להיות יותר אקטיבי וכן הלאה. אז יש פה הזדמנות באמת לעשות שינוי גם במחשבה ואפילו כן גם בגישה באישיותו של האדם. אני חושבת שאם אנחנו רוצים שזה לא יהיה פוגע, לא להגיד לו דיברת כבר מספיק עכשיו תשב, אלא מציעים לו את זה כהתנסות, כהזדמנות. זה נשמע שהנטייה הטבעית שלך זה לדבר הרבה, אולי כי ככה נולדת, אולי כי זה התפקיד שהיה לך במשפחה, אולי כי יש חשש שלא ישמעו אותך, אולי סיבות שאנחנו לא יודעים. ובוא תראה איך אתה מרגיש אם אתה מרפא רגע מהדפוס הזה ומאפשר לעצמך לדבר פחות או לנוח. ואז זה לא נתפס כסתימת פיות, אלא כהזדמנות לאלטר איגו, לחוות את עצמי קצת אחרת. בדיוק. זה משהו שאפשר לעשות. כן. שנעבור לשקף הבא? כן. יאללה. בשמחה. רגע. הנה. אז מה זה CBT בקבוצה? אוקיי. קודם כל חשוב שאנחנו דיברנו על CBT, מכיוון שאי אפשר לעשות טיפול קבוצתי בלי ללמוד את ה-CBT, את העקרונות של הטיפול וכן הלאה. אי אפשר לעשות טיפול קבוצתי CBT בלי ללמוד CBT. כן, ברור. ולכן כן כדאי ללמוד את ה-CBT, ללמוד את העקרונות ואיך עושים שינוי. אני הייתי רואה את ה-CBT בקבוצה כסוג של טיפול אינדיבידואלי בקבוצה. אנחנו לאו דווקא מתייחסים לתהליכים הקבוצתיים כמו בקבוצות אחרות, בגישות שונות. אנחנו יותר מתייחסים אל האינדיבידואל, אוקיי? אז התהליך, הפרוסס הוא פחות חשוב. שזה ממש גישה מאוד מאוד שונה מהאנליזה הקבוצתית, ששם המטריקס הוא הנושא מאוד מאוד מרכזי, או מגישות קבוצתיות פסיכודינמיות. נכון. כלומר, אנחנו יכולים לעשות CBT אפילו עם אדם אחד, ועל ידי ההקשבה ושיתוף של אחרים, האדם יכול לעשות גם את השינוי, ואחרים יכולים לצפות בזה, וזה סוג של מודל, מכיוון שב-CBT יש גם את הקבוצות ההומוגניות הבעיה היא יכולה להיות משותפת. קבוצת התמודדות עם חרדות, קבוצה לחולי סרטן, כן. קבוצות תמיכה למיניהם. ואז סתם, למשל, אם יש למישהו פוביה מנחשים, והמטפל עובד עם אותו מטופל ועושה לו הפחתת רגישות, ואחרים רואים, אז מעצם הצפייה גם הם מושפעים מהעבודה עם אותו פרט. יכול להיות כזה בדיוק. דבר? בדיוק. אז הוא יכול לעשות טיפול אינדיבידואלי, למשל חשיפה, אם זה במציאות או בדמיון, מציאות, לא נחש. לא נביא נחש לקבוצה בדרך. לא נחש ארסי. אבל יש אפשרות לעשות לפעמים חשיפה במציאות, ועל ידי זה שאחרים צופים, זה יכול להיות מודל נהדר. כן. וככה אני רואה את ה-CBT. העניין הוא שה-CBT הקבוצתי הוא מאוד מאוד מובנה, כמו בכלל ב-CBT. כלומר, אנחנו מראש יודעים, מה אנחנו הולכים לעשות, על מה אנחנו הולכים לדבר. יש גם שיעורי בית, ואנחנו רואים את זה בשער המצגת. כן, יש פחות מקום ללא מודע, כן. נכון? יש פחות כן. מקום לאסוציאציות החופשיות, יש פחות מקום לתת לקבוצה, יש גם, יהיו גם פחות שתיקות, נכון? כן. בדרך כלל, כמו ב-CBT, בטיפול הקבוצתי, CBT, המטפל יותר אקטיבי. הוא יכול לעשות את המובנות, יכול לבקש לעשות דבר כזה או אחר, הוא הרבה יותר פעיל מאשר הקבוצה. הוא המנצח. בדיוק כפי שראו במסמר. מסמר היה המנצח של הקבוצה. זה מעניין, כי המילה קונדקטור זה דווקא מושג שלקוח מתוך הגרופ אנליזיס, ששם המטפל מנצח על ידי זה שהוא מאפשר את ההרמוניה, מאפשר לכלים השונים בקבוצה. לתת את קולם, והוא דווקא פחות מתערב, אלא נותן לקבוצה להיות. אז זה מעניין הפרשנויות השונות שיש למושג מנצח. כן. לא ידעתי שמשתמשים בזה גם ב-CBT הקבוצתי. אני לפחות. כן. ואני יכול לראות את התהליך, כמובן שיש תמיד גמישות. גמישות, גמישות, גמישות היא מאוד מאוד חשובה. גם אם אני בונה את התהליך הקבוצתי,
וגם אם אני יודע מה אני הולך לעשות היום במפגש, אני חייב את, כן, את השיתוף של המטופלים והמשתתפים. הגמישות היא מאוד מאוד חשובה, אבל בכל זאת יש את האג'נדה. אנחנו יודעים מה אנחנו הולכים לעשות במהלך יש הקבוצה. יש לנו תוכנית, וכל תוכנית היא בסיס לשינויים. בדיוק. כן. יש לנו עוד משהו להגיד על השקף הזה, או שאנחנו בשלים לעבור הלאה? אפשר לעבור הלאה. אוקיי, אז אנחנו מדברים על הנושא החינוכי ב-CBT, במודל ה-CBT. כן. ב-CBT אנחנו מדברים על החלק החינוכי, שהוא חלק מאוד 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 חשוב, וגם כמובן בקבוצה. זה טיפול שהוא מובן למטופל. אנחנו, הוא מאוד דירקטיבי, והחלק החינוכי הוא חלק מאוד מאוד חשוב, גם ב-CBT אינדיבידואלי וגם קבוצתי. אנחנו רוצים להפוך את המטופל למטפל של עצמו, את המטופל לפסיכולוג של עצמו. ולכן זה הרבה פעמים ברור, זה goal-oriented therapy, טיפול שיש בו מטרה, ואנחנו מלמדים את המטופל איך לעשות את השינוי, דרך ההתנהגות או דרך החשיבה או הרגשות. ויש פה מסר שהכוח הוא אצל המטופל. כן. אנחנו עוזרים לו למצוא את הכוח הזה, נותנים לו כלים שיוכל אחר כך להמשיך בעצמו. כן. ולהיות פחות תלותי בטיפול ובמטפל. שגם זאת גישה מאוד שונה מאנליזה קבוצתית, שרוצה לחקור יחסי תלות, לאו דווקא להיפטר מהם, אלא לחקור אותם, לאפשר אותם, פחות בשלבים מסוימים של הטיפול. כן. זה מעניין שביביוריסטים הרבה פעמים לא מתייחסים בכלל לעבר. זה לא משנה, הם אומרים. לא משנה מה קרה בעבר. כן, זה שייך לשם. אנחנו מדברים על ההווה ועל העתיד. ה-CBTיסטים יכולים לטפל ולהתמקד גם בעבר, אבל הם יותר מתמקדים בחשיבה, נכון? של מה שקורה כרגע, מה עובר לאדם כרגע בראש. האמונות הבסיסיות שלנו התפתחו בילדות, אבל כרגע זה מפריע לאדם. כלומר, אנחנו מתמקדים יותר בכאן ועכשיו ובעתיד הקרוב. כן, כלומר, זה לא שהעבר לא חשוב, אבל לא איתו אנחנו עובדים. כן. כרגע. אז אנחנו מדברים על פורמט של CBT בקבוצה, נכון? כן. ואנחנו יכולים לדבר על תועלת שונה שמטופלים שונים יפיקו מפורמטים שונים, נכון? אז אנחנו פה רואים שיש יתרונות, יש הרבה מאוד יתרונות בטיפול קבוצתי, לאו דווקא ב-CBT, אך היתרון בזה בכלל, בכל קבוצה, זה שאנחנו יכולים לטפל ביותר מאדם אחד. זה מה שמסמר אמר, כן. כן. אבל מי שבא אחר כך התייחס לזה, שזה לא רק שאנחנו יכולים לטפל ביותר מאשר אדם אחד, אלא שהקבוצה עצמה, כישות בפני עצמה, the group as a whole, הקבוצה כשלם מייצרת משהו שלא היה קורה אם היינו עובדים באופן פרטני, לא רק בגלל שיש לנו יותר אנשים, אלא בגלל שיש לנו כאן חיה חדשה שנקראת קבוצה. אבל ה-CBT פחות שם דגש על הרעיון הזה, נכון? כן. על the group as a whole. נכון. זה נראה לי מאוד מאוד חשוב, הסעיף הזה של האפשרות ללמוד, לא רק מהניסיון של עצמי, אלא גם מניסיון של אחרים, מה שאנחנו לפעמים קוראים outside, לא רק inside, אלא outside. אתה משתף בבעיה ואני לומדת ממך, מאיך שאתה, אני נחשפת פתאום לאיזה דפוס התמודדות שלא הכרתי. בדיוק. דיברנו על כך שהטיפול הקוגניטיבי יש בו גם מטלות. אני קורא לזה או מטלה או מתנה. ולאחר מפגש וסיום הקבוצה, או לקראת סיום הקבוצה, אנחנו נותנים איזושהי מטלה. המטלה יכולה להיות קבוצתית ויכולה להיות אינדיבידואלית. במפגש שלאחר מכן, אנחנו בודקים שיעורי בית, אוקיי? ושואלים איך היה, איך היה לעשות את זה. אז אם זה אינדיבידואלי, אנחנו מתייחסים שוב למטופל, ומבחינתו, זה, מבחינת הקבוצה, זה מודלינג. ואז בסוג של אינטראקציה בין המטפל למטופל, שוב אינדיבידואלית, אנשים יכולים להקשיב לזה וללמוד. ואז אפשר להתייחס גם לאחר. אוקיי, האם עוד מישהו עשה שיעורי בית, או האם
מי לא הכין שיעורי בית? לעמוד בפינה, להביא את ההורים, כן הלאה, כמובן. יש איזשהו אישו, איזו סוגיה, העניין הזה של שיעורי בית, לכן אני גם אומר מטלה או מתנה, ולאו דווקא שיעורי בית, זה עושה את קונוטציות שליליות. של בית ספר. ושל בית ספר. אנחנו לא מענישים אם אין מישהו לא מביא את המטלה. אנחנו שואלים מה קרה. שיעורי הבית האלה הם מאוד מאוד חשובים, מכיוון שהאדם יכול להתנסות בכל מיני חוויות, לעשות שינויים מחוץ לטיפול, מחוץ לחדר, ולהביא את זה. ואם יש קשיים, אפשר לדבר על זה. כלומר, אני שואל את המטופל, האם זה בסדר? האם המטלה נראית לך? אני לא אבקש ממטופל דגעוני, למשל, לרוץ 5 קילומטר ביום. אבל האם זה בסדר לעלות 3 קומות ברגל? אם כן, מתוך הנחה שפעילות מייצרת... כן. שיש פה איזשהו מעגל סגור, ככל שאנחנו פחות בדיכאון, אנחנו פחות עושים, וככל שאנחנו פחות עושים, אנחנו יותר בדיכאון. ככל שאנחנו יותר בדיכאון. כן. ולכן, אם המטופל לא עושה את המטלה, אנחנו פונים, האם המטפל שואל את עצמי, האם הייתי לא רציונלי, היה שם חוסר היגיון, האם לא ביקשתי מהמטופל את הרשות לתת את המטלה או את ההסכמה? ואני שואל אותו, האם בפעם הבאה אתה כן יכול לעשות, אולי אתה יכול לעשות משהו כרגע. כלומר, אנחנו לא מענישים כאן. תן לי דוגמה למטלות קבוצתיות שאתה נותן לפעמים. מטלה קבוצתית יכולה להיות, למשל, זו מטלה שאני מאוד אוהב, שפעם עשיתי את זה בקבוצה של חולי סרטן. ביקשתי מהם לעשות משהו חדש. משהו שאו לעולם לא עשו, או שמזמן מזמן לא עשו. כלומר, המטלה הקבוצתית כי היא ניתנה לכולם, אבל כל אחד ביצע אותה באופן פרטני. ברור. זו מטלה קבוצתית. כלומר, זו לא מטלה שהם עושים יחד, אלא מטלה שהם עושים באופן אינדיבידואלי. כלומר, לא התאמת לכל אחד מטלה נפרדת. כן, אוקיי. זאת יכולה להיות מטלה קבוצתית. איזה דברים למשל קרו? זה מאוד מאוד מעניין ומרגש. מטופל ביקש מאיתנו להגיע אליו הביתה כקבוצה אחרי כחודשיים בערך. שהמפגש יערך אצלו בבית, הוא היה חולה סרטן, והגענו אליו הביתה והוא הוציא כינור. והוא התחיל לנגן בכינור. הוא מניח אותו והוא אומר, אתם יודעים מה, איך הגעתי לזה? עד גיל 14-15 למדתי בכינור. ובגלל החיים ונסיבות הפסקתי. וכאשר יוסי ביקש לעשות משהו חדש או משהו שמזמן לא עשינו, התחלתי ללמוד שוב לחזור לכינור. ולקחתי שיעורים. וזה עשה לי כל כך טוב. למרבה הצער, לאחר מספר חודשים המטופל הזה נפטר. והגעתי לשבעה. ואשתו פנתה אליי ואמרה, תשמע, המטלה הזו של הכינור עשתה לו כל כך, כל כך טוב. כל כך רגשה אותו, הוא חיכה לזה, הוא קם בבוקר בכזו הנאה, שאני רוצה להודות לך על כך, מכיוון שהוא לקח את זה איתו. זה באמת סיפור, באמת מאוד מרגש, ואני חושבת שמאוד, יש המון גישות בתוך הטיפול הקבוצתי. היו גישות שהיו מפרשות את המשאלה שלו ללכת אליו הביתה, אבל לא היו אקטואלי הולכים אליו הביתה. אלא מדברים על הרצון, אלא אפשר למתח את זה בכל מיני דרכים. הרצון כן. שזה יהיה אצלו, הרצון שלו להריח, הרצון שלו אולי להראות משהו שהוא לא יכול להראות כאן. אבל אתם החלטתם ליטרלי ללכת אליו. כן. ואני חושבת, זה באמת נורא מרגש, ואני חושבת איך כל הקבוצה, איך היה פה באמת אירוע קבוצתי, במובן הזה שכל הקבוצה, הייתה גם קהל, גם עדה לדבר הזה שהתאפשר לו בסוף חייו. כן. ושחוויתם מיחד משהו. זה לא רק שהוא חזר לנגן כינור. הוא עשה משהו בתוך הקבוצה, הוא ניגן בפניכם. אתם כן. שמעתם אותו. כן. הייתם שם כדי לחוות איתו את הרגע הזה. כן. רציתי להעיר משהו לגבי מה שאמרת על החקירה הזו. יכול להיות שבגישות נוספות היו חוקרים ובודקים למה אתה רוצה שנגיע אליך הביתה ומה זה אומר וכן הלאה.
אני חושב שאנחנו פחות מתייחסים לזה ב-CBT. אני בכלל, לא יודע, רואה את עצמי ורואה את הגישה הקוגניטיבית כגישה קצת יותר גמישה. למשל, הסטינג שהוא כל כך חשוב באוריינטציות אחרות, מבחינתי צריך להיות, אבל אפשר להתגמש. המלצה. זו המלצה. כן, אנחנו לא תמיד חוקרים. גם פרויד אמר, sometimes a cigar is only a cigar. לא צריך לפרש כל דבר, ולא צריך תמיד להיכנס לעומק ולהבין את עומקם של הדברים. אתה רוצה שנבוא אליך הביתה? אז נבוא אליך הביתה. יש עוגה, יש קפה. כן. כן. זה נחמד, כי לפעמים יש לטיפול הקבוצות, ה-CBT, סליחה, אני כל הזמן מתבלבלת, איזה סטיגמה של טיפול מאוד מובנה, ואולי אפילו לפעמים נוקשה, ובעצם אתה מציג פה גישה מאוד אחרת, דווקא לא. דווקא... מובנה גמיש. מובנה במובן הזה שיש תוכנית. כן. ובזה אולי שונה מטיפול אנליטי. כן. יש איזושהי תוכנית, יש לנו איזשהו תוואי, איזושהי שיטה. גם באנליזה היא השיטה, היא מאוד שונה. אבל בתוך הדבר הזה אנחנו פתוחים לכל מיני הצעות ושינויים, פחות חוקרים. כן. נכון? דבר נוסף שעשינו כקבוצה, הלכנו לראות שקיעה. בים. מרתק, עשינו שם מדיטציה וכל מיני טכניקות הרפיה, ולהעריך וליהנות מהרגע, מה שרוב רובם של האנשים שוכחים. היה מעניין שמישהו מבחוץ הגיע ורצה ושאל מה זו הקבוצה הזו, ואם הוא יכול להשתתף בה. זהו, רציתי לשאול אותך אם יש מקום פנוי. אז אמרתי, אני חושב שהם... אולי עדיף שלא כרגע להצטרף אליה. איך באמת הקבוצות שלך, איך אתה מתייחס לנושא של להכניס אנשים באמצע קבוצה, קבוצות רכבת, קבוצות שמתחילות ומסתיימות בזמן מוגדר? אז אפשר באמת לעשות את הקבוצה שהייתה בחוסן, בהתחלה קראנו לזה חולי סרטן נלחמים, אני לא אוהב את המילה מלחמה, אז חולי סרטן נפגשים. והיא הייתה קבוצה באמת פתוחה, שמי שרצה להצטרף, יצטרף, ופחות קבוצה סגורה. יש יתרונות וחסרונות. הוא היה צריך אבל סרטן בשביל זה, בשביל להצטרף, לא? לא בכך, יש קבוצות פתוחות. שיש שם גם אנשים שמתמודדים עם מחלה וגם אנשים שלא? כן, אבל אני מדבר על, באופן כללי, המסגרת יכולה להיות מסגרת של קבוצה סגורה, כפי שאת יודעת, כן. או מסגרת של קבוצה פתוחה. יש חסרונות בקבוצה סגורה, שהיא, זאת הקבוצה, אלה המפגשים, כך וכך משהו כמו 10 או 12 מפגשים, היתרונות בקבוצה הפתוחה, שאנשים יכולים להיכנס במסוג של קבוצת רכבת. ו... לאפשר להם גם, מקום להגיד להם, אוקיי, תמתין רק בעוד חודשיים או 5 חודשים תיכנס, תתחיל קבוצה חדשה. בוא נעבור הלאה. אתה רוצה להתייחס לנושא של הסטיגמטייזינג? עדיין יש סטיגמות, גם על פסיכולוגים. כשאנשים שואלים אותי במה אני עוסק, ואני אומר שאני פסיכולוג, אומרים לי, או, איזה מקצוע נהדר, נהדר, יש כל כך הרבה פסיכים במדינה הזו, כן? ואנחנו רואים שלטיפול קבוצתי יש פחות סטיגמה. היום כמובן יש הרבה פחות סטיגמה על טיפול גם אינדיבידואלי, אבל אנשים רואים בטיפול קבוצתי או בסדנאות פחות משהו טיפולי, יותר משהו חווייתי. פחות משהו פתולוגי, שמתייחס לפתולוגי. פחות הפרעה, כן? ולכן הרבה יותר נוח לאנשים מסוימים להיכנס לקבוצה. לעומת זאת, יש אנשים שנמנעים מקבוצות. כשאת אומרת, אולי תלך, ידע לך ללכת לקבוצה שיש בה, יש בעיה דומה, כמו בקבוצה של חולי סרטן, או לא, מספיק לי לשמוע את הצרות שלי, לי יש מספיק את החבילה שלי, אני לא צריך את האחרים, ומה גם, אני לא רוצה לחשוף את עצמי, ובטח שלא ליד אנשים זרים, אז עדיף שלא. אז אנחנו רואים... לכאן ולכאן. דיברת קודם על היתרונות, ואני חושבת שהדוגמה של הכינור היא דוגמה נפלאה ל-Ready Audience, נכון? לזה שבקבוצה יש לנו קהל. כן. ואתה מציין פה במצגת גם יתרונות נוספים, וזה האופן שבו אחרים, לקבוצה יש יותר כוח לשאת על הכתפיים של
קשיים, דברים שצריך להתמודד איתם, נכון? אני חושב שלקבוצה יש המון המון כוח. באיזשהו מקום הקבוצה היא סוג של משפחה. היא למעשה מה שקורה לנו גם בחיים, ואנשים, אני אומר לפעמים בתחילת הסדנאות, אתם יודעים, אתם לא מכירים כנראה פה אף אחד בקבוצה. יש סיכויים שתוך כמה שעות או אולי ימים, יש אנשים פה שאתם תתאהבו בהם, יש אנשים שאתם סוג של האח הגדול, אנשים שאתם לא תסבלו, גם אם לא עשו שום דבר. כלומר, הקבוצה היא מפגש בין אנשים שבהרבה פעמים אנחנו משליחים את החוויות שלנו או את האישיות שלנו על האנשים המסוימים שבתוכם, בסוג של משפחה שגם יכולות להיות קונפליקטים כמובן בתוכה, אבל זה גם המקום המצוין לריפוי, mm-hmm. לאיזושהי חוויה מתקנת. Mm-hmm. איך אתה מתמודד עם קונפליקטים בתוך קבוצה? מה, באיזה אופן ה-CBT שונה בעניין הזה מגישות אחרות? Yeah. אנחנו יכולים לעשות גם משחק תפקידים, שזה אולי גם בא מגישות נוספות. משחק תפקידים, ומה שאני אוהב לעשות, אם כן יש קונפליקטים, זה להפוך את התפקידים. נאמר שלדינה ואבי יש איזשהו קונפליקט. דינה טוענת שאבי מדבר יותר מדי ולוקח יותר מדי מקום. אבי כועס על זה שהיא כועסת עליו, ולכן אני יכול לבקש מהם להתחלף ולראות, לשים את אותה בנעליו. אתה ממש תגיד להם לקום ולהתחלף בכיסאות, כן, שזה גם קצת כמו גישות של גשטלט. גם כמו של גשטלט, כן. וזה גם סוג של איזושהי חשיפה. זאת אפשרות אחת. אפשרות נוספת זה לבדוק את האירוע, מחשבה ותגובה. מה שדיברנו קודם, האמת. של ה-CBT. אוקיי. אז איך נעשה את זה בקבוצה, את הבחינה של האירוע, מחשבה, תגובה? אז אני אומר לה, אז אני מתייחס אינדיבידואלית. אוקיי, דינה, את כועסת עכשיו על אבי? זה היה אבי? אבי? אז האירוע היה שאבי דיבר יותר מדי. זה ה-A. A, ה-Activating Event, כן. הגירוי. האירוע. טריגר. כן. מה עבר לך בראש? על מה חשבת? זה כבר הביה, בליף, כן, המשמעות. הביה, בליף, המחשבה, כן. הפרשנות. על מה חשבת לפני שהגבת? Mm-hmm. התגובה היא התוצאה. Mm-hmm. למשל, למה איזה דברים יכולים איזה מין, כן, דברים היא יכלה לחשוב בזמן שהוא? הוא מדבר יותר מדי, הוא לוקח יותר מדי מקום. אני רציתי גם לומר איזושהי מילה. כלומר, הוא לקח את זה ממני, זה על חשבוני. לקח ממני, כן. מה זה אומר על הקבוצה עצמה, ולמה בכלל המנחה לא עושה שום דבר עם זה, ואז יש כעס כלפי המנחה. אני חוקר את החשיבה. כן. ואז אני שואל אותה, והמחשבה הזו, או המחשבות האלו, מה הן גורמות לך להרגיש? האם את יכולה לשים לב לרגש? זאת אומרת, כן. שזה כבר התוצאה, זה התף. זה התוצאה. כן. הכעס, ולכן הגבתי. אוקיי. ואנחנו הולכים לכעס, בואי תתמקדי לרגע, איפה זה נמצא כרגע בגוף? האם יש לזה צבע? חוקרים גם את הרגש. פה אני מכניס את המיקום של הרגשות ב-CBT. לחקור קצת את הרגש, להיות, לא לברוח ישר, לא ישר לשינוי. והקבוצה, ושאר הקבוצה בזמן הזה משמשת כקהל, כצופה, כן, שהיא לומדת מהתהליך של דינה. כן, כאשר המטפל עושה את הדיאלוג הזה, עושה את הטיפול. והקבוצה, שאר הקבוצה פסיבית בזמן הזה, או שהיא יכולה להיות חלק מהתהליך? בדרך כלל כן, אחרי כן אנחנו יכולים לאפשר, זה תלוי כמובן בגישה של המטפל, לאפשר לקבוצה להגיב. כן, צריך לזכור שגם בתוך ה-CBT יש כל מיני סגנונות. ברור, ברור. יש טענה שיש היום כ-20 גישות קוגניטיביות שונות. זה לא רק גישה אחת, תלוי במטפל ובאישיות שלו וכן הלאה. ולכן אני יכול להמשיך ולדבר איתה ולשאול אותה, האם היית רוצה לשנות את המחשבות האלה? מפני שאת מדברת על כך שאת כועסת. עכשיו, כעס הרבה פעמים נוצר גם על ידי קוגניציה. הקוגניציה, אני קורא לה, או העיוות של החשיבה,
אני קורא לזה חמץ. חייב, מוכרח, צריך. והחמץ הרבה פעמים גורם לסבל, גורם לאדם להרגיש כעס. בכלל, אחד מהאבות של הטיפול הקוגניטיבי, חוץ מאירון בק, זה גם אלברט אליס. והוא מדבר על חייביזם, על המאסט. הוא טוען שמה שגורם לסבל של בני האדם, לסבל באנושות, זה החייב. אז הוא היה חייב להפסיק לדבר, הוא היה חייב לתת לי את המקום. ואיך החייב הזה בחיים שלך? האם הוא מנהל אותך? כן? איפה זה קורה בעוד מקומות? ומאיפה למדת את זה? האם היית רוצה לשנות? ואם היא אומרת שכן, ולרוב אומרים שכן, אז בואי, מה את יכולה לומר לעצמך? האם את יכולה לומר משהו אחר, משהו נוסף? אז היא יכולה להגיד, כן, אני בעצם גם יכולה לקבל מקום. אני יכולה לומר משהו, אני יכולה לפנות אליך, מטפל. תעצרי לרגע, תחשבי רק על המחשבה הזו כרגע, על המחשבה החלופית, אוקיי? לא המעוותת, המחשבה הרציונלית. אוקיי, תעצמי לרגע את העיניים. איך זה מרגיש לך עכשיו כשאת אומרת את זה? ולרוב יש שיפור גם ברגש. אירוע, משמעות ותוצאה, או ה-activating event, הבליף, המחשבה, הקונסקוונס, ואז הדיאלוג. הדיאלוג עם המחשבה. וברגע שאנחנו משנים את המחשבה שלנו, את האמירות האלה בראש, אנחנו יכולים לשנות גם את המציאות שבה אנחנו חיים. כן. אז אם היא הייתה באה אליך לטיפול פרטני, היא הייתה יכולה לספר לך על כל מיני דברים, או על מה היא מרגישה כמוך, מולך. אבל מה שהקבוצה מאפשרת זה עוד טריגרס. בדיוק. בתוך הקבוצה אנשים מפעילים אותה, והיא יכולה להתייחס לזה, ואתה יכול לעבוד איתה על זה. כן. וזה, אני חושבת שזו דוגמה מאוד יפה לזה שקבוצה זה לא רק הזדמנות לטפל ביותר מבן אדם אחד, אלא הזדמנות לאפשר לאנשים להיחשף גם לדוגמאות שבאות מאחרים, אבל גם למה אחרים מעוררים בהם ואיך אנחנו עובדים עם זה. בדיוק. ואז אני יכול גם לשאול את הקבוצה, האם אתם מתחברים לזה? האם יש לכם משהו להוסיף, כמובן לדינה? או אולי אתם יכולים לדבר על החמץ שלכם? וזה יכול להביל אותנו לשיעור. כן? ב-CBT יש גם שיעור. בסוף המפגש יש איזה סיכום יותר דידקטי? לאו דווקא סיכום. אני יכול לאחר כחצי שעה, או אחרי קטע כזה, להגיד, טוב, עכשיו אנחנו עוברים לשיעור. וזה יכול להיות כמו שיעור בבית הספר. כלומר, זאת גישה פסיכו-חינוכית? בדיוק, הגישה הפסיכו-חינוכית. כן. אני יכול לקחת מרקר וללכת ללוח וללמד אותם את הגישה הקוגניטיבית, איך אפשר לעשות שינוי, למשל יש את מודל הדולפין, נכון? שמה, אני לא מכירה. לדבר על אסרטיביות, אוקיי? מה זה מודל הדולפין? שאנחנו מדברים על כעסים, לרוב מזכירים לנו קריש, נכון? אנחנו מדברים על היתרונות וחסרונות בלהיות קריש, אבל יש איזשהו מודל שמדבר על הקריש לעומת הדולפין. להיות קריש זה להיות אגרסיבי, ואגרסיביות זה בדרך כלל lose-lose situation, אוקיי? אני מפסיד וגם אחר מפסיד. באסרטיביות זה win-win situation. הדולפין הוא אסרטיבי? הדולפין הוא אסרטיבי. אוקיי. ואני יכול לשאול את דינה, למשל, האם הייתי יכולה לומר את זה בדרך אסרטיבית? למשל, I statement, אני. אתה יודע, אני רוצה לקחת מקום, אני לא מצליחה מכיוון שאתה לוקח את המקום. איך זה עכשיו זה הנשמע? מפני שתראי מה זה גרם לצד השני, לאחר. אוקיי? התוקפנות יוצרת איזושהי תוקפנות. אתה נותן לאנשים הזדמנות לנסח את עצמם אחרת, להשתמש בקבוצה כדי להראות להם איך הם נשמעים, להגיד להם, אולי אנחנו לא חייבים לדבר ככה, אולי אנחנו יכולים לעשות את זה אחרת, בואי תנסי שוב. כן. אתה ממש משתמש בקבוצה כמו איזה שדה, כן. שהוא גם מעבדה וגם... כן. כן, סוג של מעבדה ניסויית כזאת. בדיוק. והתחלנו לדבר על השיעור, השיעורים האלה מאוד מאוד חשובים. זה החלק הפסיכו-חינוכי, שאני עומד, יכול לעמוד כמו מורה בכיתה, ולתת הרצאה של 5-10 דקות, אולי יותר, על סוגיה כזו או אחרת, ואיך מתמודדים איתה וכן הלאה, ואז אפשר לחלק אותם לקבוצות קטנות ולדבר על זה. כן, אני חושבת שזה באמת יכול מאוד להתאים לאנשים שיותר צריכים
משהו באמת קצת יותר מובנה, שפחות אוהבים עמימות, שיותר צריכים מה שנקרא כלים. אני חושבת שבאמת השיחה שלנו היום עוזרת לנו לראות שיש כל מיני סוגים ווריאציות ואופנויות של טיפול קבוצתי. נכון. שיכולים להתאים לאנשים שונים. ברור. את יודעת, אגב, יש הרבה פחות שתיקות ב-CBT. ב-CBT גם המטפל אולי, בגלל זה מטפלים מסוימים אוהבים את הגישה הזאת, לא אוהבים את העמימות או את השקט. הייתי פעם אחת בקבוצה מאוד דינמית, שהמטפל לא אמר שום דבר בהתחלה, והוא חיכה שמישהו ידבר. אבל זה היה כל כך קשה, מכיוון שלא משנה מה אתה עושה, זה לא בסדר. אז בגלל שיש אי נוחות, יש אחד שמתחיל לדבר. כבר לוקחים ומפרשים את זה. תגיד, מה היה לך? מה הצורך הזה להתחיל לדבר? אוקיי? Okay? תמיד יש את הראשון שידבר, ואת האחרון שידבר. או את זה שלא ידבר בכלל, כן. אבל גם זאת פרשנות, כי יצא לי, הזדמנתי להנחות קבוצות כאלה שנפתחו בשתיקה, אתה מוזמן, ולא כולם חשבו שזה קשה. לי זה היה מאוד קשה. בדיוק. אני אומרת שכל דבר הוא מאוד סובייקטיבי. לי זה היה קשה מכיוון שלא משנה, אם מישהו אומר משהו, אז יש לך את הצורך, ואז מתחילה הקבוצה. כן, אני חושבת שבכל דבר אפשר לעשות שימוש ציני. או אם השתיקה היא רק בשביל הדברים האלה, אז זה באמת משהו שהוא יכול להיות אפילו מאוד הרסני. אבל אם היא מאפשרת משהו, אם היא מאפשרת לנו לזהות איפה, מה קורה לנו, האם קורה לנו משהו חדש, האם אנחנו, איך אנחנו באמת מתמודדים עם המצב הזה. כן, זה מאוד מעניין איך אנחנו מביאים את האישיות שלנו לאוריינטציות. כן. את יודעת, הזכרתי עכשיו בכך שהרבה פעמים אנחנו מדביקים תוויות ומאשימים, לפעמים גם את המטופלים שלנו, ואם לא הולך אז המטופל השם, או שיש לו התנגדות, אז אנחנו כזה דבר. אם המטופל שלנו מגיע לפני הזמן, מה זה אומר? זה אומר שהוא תלותי במטפל או בטיפול. ואם הוא מגיע אחרי הזמן, זה אומר שהוא מתנגד. אם הוא מגיע בזמן, הוא אובססיבי. כן, אם הוא מגיע בול בזמן, הוא אובססיבי. כן. כן. אז אנחנו גם מדביקים תוויות. דיברנו קודם על היתרונות של ה-CBT, של ה-CBT בקבוצה, מבין החסרונות, זה דברים שאנחנו מכירים אותם בטיפול קבוצתי, לא רק של CBT, נכון? זה שלפעמים יש לנו פחות זמן לכל פציינט, אבל דווקא בדוגמאות שאתה נתת, זה פחות רלוונטי, כי הרבה פעמים כשאנחנו עובדים עם פציינט מסוים, גם האחרים מרוויחים. או כשדינה מגיבה לאבי, אתה עובד עם דינה, וגם אבי מרוויח, כי הוא רואה איך הוא נתפס, ויש הזדמנות אולי לנהל אחרת את התקשורת. כן, נכון. למרות זאת, יש מטופלים שהם מתוסכלים. דיברנו לפני כן שה-CBT הקבוצתי, יש לו אג'נדה, כן? אנחנו מתכננים ובונים מה הולך לעשות. אז זה הולך בדרך כלל ככה. אני יכול להתחיל בחמש דקות הראשונות בתרגיל של מדיטציה. לאחר מכן אני יכול לעשות סבב של בואו תספרו מה שלומכם, אבל אם אפשר לקחת דקה אחת, שתיים, ואם יש משהו שאתם רוצים לדבר עליו, אוקיי? לאחר הסבב אפשר לקחת סוגיה של אדם אחד, ואז פה יכול להיות קצת כעס, רגע, אני גם רציתי לדבר על הבעיה שלי, ולפעמים שניים או שלושה אנשים, וזה קצת יכול להיות בעייתי, למרות שאפשר ללמוד מאחר. לפעמים יש אנשים עם סוגיות אחרות שמעוניינים לפתוח, כמובן. יש את העניין הזה של השיעור שלוקח את הזמן, ואז הרבה פעמים אנחנו סוגרים. וואי, הזמן זה משאב שהוא תמיד חסר. תמיד, תמיד. אמרת קודם שהקבוצה היא כמו משפחה, ואתה מתאר קנאות שאנחנו מכירים ממשפחות. נולד אח קטן, למה נותנים לו עכשיו יותר תשומת לב? למישהו יש פה בעיה, למה ההורים מתעסקים עכשיו רק איתו? כן. זה מצד שני, לא בטוח שהיינו רוצים להיות ילדים יחידים. או שכן, תלוי. תלוי מתי ובאיזה כן. משפחה. אז באמת, מה שאנחנו רואים זה שבטיפול אינדיבידואלי אני יכול לתת 50 דקות או שעה, והמטופל הוא במרכז, רק הוא, כן? וכשיש לנו 10 או 15, דרך אגב, בדרך כלל מומלץ על משהו כמו בין 8 ל-12 מטופלים בקבוצה, ומומלץ על בערך בין שעה וחצי לשעתיים, לא פחות מזה. Mm-hmm.
וצריך לתכנן ולארגן גם את הזמן. אז אנחנו יכולים לקחת מטופל אחד ולהתמקד בו ולעשות איזשהו משוב מפגש אידיבידואלי, זה יוצר איזשהו תסכול, כך שלפעמים מה שכדאי לעשות זה לקחת את המכנה משותף, אם יש שניים או שלושה שרוצים לדבר על איזושהי סוגיה מסוימת, אז באמת אפשר להתייחס אליהם או לאחד ולעשות את הטיפול, אבל אין ספק שלפעמים ישנו תסכול, אנחנו אומרים טוב, אז במפגש הבא, וזה היתרונות בטיפול הקבוצתי, שבפגישה הבאה, או בכלל בטיפול, אנחנו נוכל להתייחס לסוגיה הזו. דבר נוסף, וזה היופי במטלות. אם נאמר, לא הצלחתי לטפל בבעיה מסוימת, או באיזושהי סוגיה, או במטופל שרצה לעלות איזושהי בעיה, הוא יכול לתת רק את הנושא, קצת את הטייטל, ואני יכול לחשוב על איזושהי מטלה. אתה יודע מה? בסדר, אמרת שהמצב רוח שלך ירוד בשבוע האחרון, הייתי רוצה שתעשה איזושהי פעילות גופנית, אוקיי? או תעשה אולי משהו חדש. עושים את זה לפעמים ביחד בקבוצה? כן. פעילות גופנית בקבוצה? פעילות גופנית בקבוצה לא, אבל כן יש מדיטציה בהליכה. אוקיי? כל הקבוצה ביחד הולכת... כן. אנחנו יכולים לעשות למשל מדיטציית הצימוק, שאני מאוד אוהב, בקבוצה עצמה. הוא לוקח לנו זמן לאכול צימוק אחד, וזוהי מדיטציה. מקווה שלא כל הקבוצה אוכלת את אותו צימוק. כן. זה תגיל, דרך אגב, נהדר, מדיטציית הצימוק. זה סוג של מדיטציה באכילה, כאשר אני בדרך כלל נותן שני צימוקים, וזה נהדר לעשות בדרך כלל בתחילת הקבוצה. אפשר לעשות את זה גם במהלך. ולקחת צימוק אחד, לאכול אותו, להשאיר את השני ביד. זאת אומרת, שני צימוקים. לאכול את הראשון, ואז אני מסך את דעתם, ואנחנו מדברים, ואחרי כן אנחנו לוקחים את השני, ועושים מדיטציה של כ-3, 5 דקות, רק לצימוק אחד. להביט בו, להריח אותו, לגלגל אותו על הראשון, וכן הלאה. מה המטרה? לחיות את הרגע הזה. להתמקד בכאן ועכשיו בכל החושים. אנשים אומרים הרבה פעמים שהצימוק השני היה הרבה יותר מתוק, יותר הרגישו אותו, מכיוון שהראשון אכלו אותו ואוכלים אותו בדרך כלל מהר. בכלל, מה שאנחנו עושים ביום-יום, נכון? אנחנו הרבה פעמים לא חיים את הרגע. אנחנו אוכלים וצופים בטלוויזיה, מסמסים בזמן הנהיגה. אנחנו נמצאים היכן שהמחשבות שלנו נמצאות, ואני מודה שלפעמים גם אני משקר לווייז, אני אומר לו שאני לא הנהג, אני עובד על זה. תזהר שלא ישקר אותך בחזרה. כן. יוסי, לקראת סיכום, אני חושבת ככה שבאמת דיברנו על יתרונות וחסרונות של טיפול קבוצתי באופן כללי, חלקם תקפים מאוד ונכונים גם לגבי גישות אחרות. ניסינו לראות קצת באיזה אופן עקרונות של CBT, של המקום של הקוגניציות ואיך הן משפיעות על הרגש ועבודה עם הנחות סמויות ומחשבות אוטומטיות ועיוותי חשיבה, איך אפשר לעבוד איתם. בתוך קבוצה, זה כמובן היה מאוד על קצה המזלג, צריך לזכור ש-CBT זאת גישה, זה גישות בעצם, כמו שאמרת, לא גישה אחת, מאוד רחבות, יש הרבה מה להתעמק בהם, והמטרה של המפגש שלנו היום היה לספק איזושהי הצצה לעוד סגנון מאוד מאוד ייחודי שלך, ולמען מי שצופה בנו, סטודנטים וסטודנטיות, זה הזדמנות לראות כמה טיפול קבוצתי, זה שדה רחב, ויש בו כל כך הרבה גישות וסגנונות. אני רוצה להודות לך שחשפת, אני מתוך ההיכרות שלי איתך יודעת שמעבר לזה שאתה CBTיסט והיפנותרפיסט, יש לך באמת את האני מאמין שלך כאדם. אתה מאוד מאמין בחשיבה חיובית, בלהיות ביחד, ולהתחבר לרגע. כן, תודה. רציתי רק לומר שהם... הטיפול הקבוצתי, כמו שאמרנו, יש פה המון המון כוח. למרבה הצער, אין בישראל כל כך הרבה טיפולים קבוצתיים. יש, אפשר למצוא פה ושם. למרבה הצער גם אין טיפול קבוצתי CBT בגישה הזו. וחבל שכך, זה לא כל כך מפותח כמו בארצות אחרות, למשל, כמו בארצות הברית. אבל מאוד מאוד חשוב, אני חושב שבאמת זה גם חוסך הרבה מאוד כסף ויכול להביא לשינוי. אני מאוד אוהב בספר של יהלום שהוא סיפר איזשהו סיפור חסידי על כך שבורא עולם לקח איזשהו רב
והוא אמר לו, בוא, אני רוצה להראות לך מה ההבדל בין גיהנום לגן עדן. הוא מכניס אותו לחדר, והוא רואה שיש שם אנשים שהם ממש חלשים וסובלים ועצובים. יש להם כפות, כן, ענקיות, באורך של כמטר או שניים, ובאמצע יש קערה ענקית של אוכל, כן? והם פשוט מסתכלים על זה, הם לא יכולים להגיע לזה מכיוון שהכף היא ארוכה מדי. הוא אומר, הנה, אתה רואה? זה גיהנום. הוא לוקח אותו לחדר נוסף, אומר, בוא, אני רוצה לראות לך מה זה גן, גן עדן. הוא רואה שכולם שם שמחים ונראים טוב. והוא שואל אותם, מה קורה פה? הוא אומר, אתה רואה? כן, זה אותם כפות, אותו אוכל, אבל הם לידו להאכיל אחד את השני. וככה אני רואה את הטיפול הקבוצתי. אני חושב שהעזרה ההדדית, הקולבורציה, היחדנס הזה, ולא משנה באיזה גישה. אני חושב שהיא מאוד מאוד, הקבוצה הזאת יכולה לרפא מאוד אחד את השני, וזה סוג של מודלינג, והרבה מאוד חיזוקים מקבלים, כדי שהאדם בא והוא אומר שהוא מצליח בשיעורי הבית, או במטלה כזו או אחרת, הוא מקבל הרבה מאוד חיזוקים, ולכן אני מאוד מאוד ממליץ, ואם זה CBT או גישה אחרת. כן. אז תודה רבה, ובוא נקווה שנגיע לגן עדן, אם יש גן עדן. ואין ספק שהפשן שלך לטיפול קבוצתי ול-CBT עובר מאוד חזק. אני מקווה שהשיחה הזאת אולי תרמה משהו להעלאת המודעות בערך של הגישה הזאת. תודה רבה. תודה לך.